תראו, משה מעוניין לרכוש רכב פרטי חדש. בסוכנות הרכב נמסרים לו הפרטים הבאים. עלות הרכב הכוללת, כולל רישוי אביזרי בטיחות, 119.50. במידה ומלוא התמורה תשולם במזומן במועד הרכישה, תינתן הנחה של 3,500 שקלים. ניתן לרכוש את הרכב בהסדר מימון מול חברת מימון. תנאי הסדר המימון זה תשלום במזומן 16,800 ועוד 42 תשלומים בסוף כל חודש. שיעור הריבית היא 0.8173. מהו גובה המרבי של כל אחד מ-42 התשלומים שמשה יהיה מוכן לשלם בהסדר המימון? אז אנחנו באים ואומרים כזה דבר. אז קודם כל נבדוק מה העלות שיש לנו כשאתה משלם במזומן, זה 119,500, נכון? אתה מקבל הנחה של 3,500. אז תשלום במזומן זה 119,500 פחות 3,500. אז כמה אמיתי אתה משלם? 116,000 שקלים. זה מזומן, אוקיי? אם אתה לוקח במזומן. עכשיו, אם אתה עושה תשלומים, אז בתשלומים יש לך מזומן 16,800 מזומן, פלוס 42 תשלומים, אוקיי? שכל תשלום X. מה יודעים שריבית שנתית, ריבית חודשית 0.81734%. אוקיי? זה 0.0871. אז מה גובה המרבי של כל אחד מ-42 שמשה ילך בהסדר המימון? אז מה שאנחנו אומרים, אנחנו אומרים כזה דבר. בוא נשווה את ההצעה וניקח את ה-116,000, נשווה אותו לתשלומים, אז נקבל ככה, המשוואה תהיה כזו. המשוואה תהיה באופן הבא. 11,600 צריך להיות שווה. צריך להיות שווה ל-16,800, ועוד הפיימנט שלי שאני משלם אותו, מחולק בריבית של 0.008174, כפול 1 מינוס 1 חלקי 1.0081734 בחזקת 42, נכון? זה משוואה של ערך נוכחי של סכום, של סדרה של תשלומים בריבית בסוף כל חודש. זאת אומרת פה זה present value שווה לפיימנט מחולק ב-R, 1 מינוס 1 פלוס R בחזקת N. זאת הנוסחה שאני השתמשתי פה. אז שימו לב, משוואה עם נעלם אחד. מהו הפיימנט שמשווה אותי פה בין התוצאה? אז אני פותר את זה, 116,000, אוקיי, פחות 16,800, כפול כל הדבר הזה, אוקיי, אז יש לי ככה, 11, טוב זה מתמטיקה חבר'ה, אני פותר את המתמטיקה, 116,000, כפול, פחות 116,000, פחות 16,800, כפול נקודה 0.081734, זה שווה לכל הדבר הזה. אז זה למעשה מה יש לי פה, יש לי 1 מינוס הדבר הזה, אז זה יוצא 810, אז 810 יוצא פה 1 חלקי 1.0081734 בחזקת 42, 0.71, אז 1 פחות הדבר הזה יוצא 0.2897.
5, אוקיי? אז זה יוצא 810 כפול פחות 16,800 כפול נקודה 0.0081734, כל זה לחלק לנקודה 2,895, יוצא 2,800 בדיוק. הנה, אז זאת התשובה הנכונה. אוקיי, אז התשובה הנכונה, 2,800. זה הפתרון. אז יש פה פתרון משוואה של נעלם אחד במתמטיקה, בשימוש נכון של הנוסחאות. מיכל, שאלה על PMT רגע? כן. שבדף נוסחאות יש ל-PMT 4 נוסחאות. עכשיו, את הראשון ואת השני של ערך סכומים של סדרה שמתקבלת בסוף תקופה, והשנייה שבה ישר אחריה שמתקבלת בתחילת התקופה, אני מבין. אבל אז יש שתי נוסחאות שמגיעות ישר אחרי זה, שזה ערך עתידי של סדרות התקבלויים שמתקבלים בסוף תקופה, ואז יש אחד על ערך עתידי, ואני לא כך הבנתי מה הם רוצים. כן, מי שואל את זה? מי היה את לא היית בשיעורים שעשינו את זה? תראה. אני כנראה הייתי פשוט שכחתי. יש לך ככה. נגיד שיש לך את הסדרה הבאה, 0, 1, 2, 3, שנתי, בסדר? ואתה מקבל 100, 100. נוסיף עוד אחד, שנה 4 אתה מקבל 100. אז זה, שים לב, סדרה של תקבולים בסוף כל שנה. לעומת זאת, שיש לך 0, 1, 2, 3, 4, 100, 100, 100, 100. זה אותו דבר, אותה סדרה, רק מה? היא התחילה מעכשיו. זה סדרה של תקבולים בתחילת כל שנה. רואה את ההבדל? כן. פעם אתה אומר, אז אם אומרים לך שהתקבולים שלך הם בסוף שנה, הם נראים ככה. אם אומרים לך שהתקבולים שלך בתחילת שנה, זה נראה ככה. אוקיי, עכשיו. אם אומרים לך, מהו הערך הנוכחי של זה, מהו ה-present value של הסדרה הזו, בסדר? אז מה היא תהיה? היא תהיה payment לחלק ל-R כפול 1 מינוס 1 פלוס R בחזקת n. בסדר? זה ערך נוכחי. ואם אומרים לך מה הערך העתידי של זה, של הסדרה הזו, כלומר אתה רוצה לדעת כמה זה שווה בתום 4 שנים, זה אתה רוצה לדעת כמה זה שווה היום, אז זה future value שווה לפיימנט, מחולק ב-R כפול 1 פלוס R בחזקת n מינוס 1. אוקיי? זה נותן לך את הערך בעוד 4 שנים, רואה את ההבדל? אז שים לב, אז יש לך סדרה של סוף שנה, שהתקבולים בסוף שנה, והנוסחה של ערך נוכחי שמתאים לתקבולים האלה זו הנוסחה הזו של ה-present value, והנוסחה שמתאימה לערך העתידי של התקבולים האלו, זו הנוסחה הזו. עכשיו, מה מתאים לנוסחה הזו פה של תקבולים בתחילת כל שנה? שים לב, אז מה שתקבולים בתחילת כל שנה זה יהיה present value בגין. תחילת שנה זה יהיה end, סוף שנה. שווה לאותו דבר payment מחולק ב-R כפול 1 מינוס 1 פלוס R בחזקת n, רק מה? שלזה מוסיפים עוד פרמטר של מכפלה כפול 1 פלוס R. רואה את ההבדל? כן.
זה עכשיו, איך נראה ה-future value של הדבר הזה? future value של בגין, של תחילת שנה, נראה אותו דבר. נראה payment מחולק ב-R כפול 1 פלוס R בחזקת N מינוס 1 כפול 1 פלוס R. ראית? אז כן. זה, יש לך 4 נוסחאות שמתאימות לערך נוכחי, ערך עתידי, סוף תקופה, תחילת תקופה. אוקיי, תודה. יפה, מצוין. עכשיו, זה היה השאלה הזו. בוא נמשיך. לחברה קיימת אפשרות להשקיע 4 מיליון בפרויקטים שיפורטו להלן. פרויקט מסוג א' בעלות 2 מיליון כל אחד, מדד הרווחיות של כל אחד מהפרויקטים הוא 1.4. קיימים 2 פרויקטים זהים מסוג זה. כלומר, אם החברה תשקיע פה 2 מיליון שקלים, אז יש לה 1.4 מדד הרווחיות על כל פרויקט. בסדר? ויש לה פרויקטים מסוג B, עלות השקעה היא 1 מיליון, קיימים 4 פרויקטים, מכל אחד מהפרויקטים תתקבל הכנסה לעד של 80,000 שקל לשנה, שיעור הריבית 5%. אז עכשיו, מה יש לנו פה? למעשה, אנחנו צריכים לבחור האם להשקיע בפרויקט 1 או בפרויקט 2. איך בודקים כשיש לנו עלות השקעה במה כדאי להשקיע? לפי מדד הרווחיות. אז אנחנו צריכים לעשות, שימו לב, זה סכומי השקעה מוגבלים, כדי לדעת בסכומי השקעה מוגבלים באיזה פרויקטים כדאי להשקיע, משתמשים במדד הרווחיות. אז פה נחשב מדד רווחיות של פרויקט 2, כי פרויקט 1 כבר נתון לנו. אז המדד יהיה 0, 1, אז למעשה מה אומר לנו פה? אומר לנו שיש לנו payment 80,000 לאין סוף שנים, ושהריבית 5%. אז מה אנחנו יודעים? יודעים לחשב את הערך הנוכחי לעד, שזה לנצח, אז present value לאין סוף שווה payment מחולק ב-R, 80,000 לחלק ל-0.05. כמה זה יוצא? אז זה יוצא 80,000 לחלק ל-0.05, יוצא 100,600,000. אז עכשיו, 1,600,000 זה למעשה הערך הנוכחי שלך, נכון? כמה שווה הפרויקט היום. אז אם נוריד ממנו, אז מה יהיה מדד הרווחיות של הפרויקט הזה? שימו לב, זה ערך נוכחי, נכון? Net Present Value. 80,000 לחלק ל-0.05 שווה 1,600,000. זה Present Value. עכשיו, אם אני מוריד ממנו את ההשקעה, נקבל Net Present Value. מה זה Net Present Value? זה 1,600,000 פחות 80,000. אוקיי? 1,600,000 פחות 80,000. למה פחות 80,000? סליחה. יש לנו ככה, לחברה 4 מיליון שקלים, פרויקט מסוג 2 מיליון, פרויקט מסוג השקעה היא 1,000,000, אז אני מוריד 1,000,000, מ-1,600,000 אני מוריד 1,000,000, אני מקבל 600,000. אז עכשיו, מה מדד הרווחיות של הפרויקט הזה? מדד הרווחיות זה השקעה ועוד Net Present Value חלקי ההשקעה. אז זה למעשה 600,000 ועוד 1,000,000 זה 1.6, לחלק ל-1 שווה 1.6. אז זה מדד הרווחיות. אז במה כדאי להשקיע? במדד הרווחיות 1.4 או במדד הרווחיות 1.6? כמובן במדד הרווחיות גבוה של 1.6. אז מה כדאי לנו להשקיע? ב4 פרויקטים מסוג ב', כי הם ייתנו לנו רווחיות גדולה יותר. זאת התשובה. שאלה 11. מוצעות לך 3 דרכים להחזר הלוואה בסך של 1,000,000 שקלים ל-20 שנה בריבית שנתית של 6%.
אז עכשיו, 20 מיליון בריבית. החזרי קרן קבועים בסוף כל שנה, מה שנקרא לוח סילוקין רגיל. תשלומים שווים בסוף כל שנה, מה שנקרא שפיצר. ודרך בסוף כל אחד מ-19 לשולמת רק ריבית על ההלוואה, ותשלום זה מה שנקרא ריבית בלון, אוקיי, הלוואת בלון. אז שימו לב, יש 3 סוגים של הלוואות. אנחנו עשינו לוח סילוקין של כל הלוואה כזו. עכשיו, מה אנחנו יודעים להגיד? איפה תשלומי הריבית הגבוהים ביותר? זה בהלוואת בלון. למה? כי אתה מחזיר את הקרן לאט. אתה מחזיר את הקרן רק בסוף. אחר כך, מה יותר טוב מבחינת תשלומי ריבית? מה הכי נמוך בתשלומי ריבית? הלוואה א', תשלומי הריבית יותר מופחתים מהלוואה ב', כי אתה מתחיל להחזיר את הקרן כבר בשנה ראשונה בחלקים יותר גדולים מאשר בב'. אז בואו נראה לפי זה. הסכום הכולל של תשלומי הריבית יהיה שווה בדרך א' בדרך ב', זה לא נכון. דרך אגב, זה נכון רק לשנה א'. תזכרו שרק בשנה א' החזר הריבית בהלוואה, בהחזרים קבועים ובתשלומים שווים של קרן וריבית, זה רק בתקופה הראשונה זה. בדרך ב' התשלומים על חשבון הקרן גדלים ככל שמתקדמים התשלומים. בדרך ב' ככל שאנחנו מתקדמים בתשלומים אז הקרן הולכת ועולה והריבית הולכת ופוחתת, זה נכון. הסכום הכולל של תשלומי הריבית יהיה גבוה יותר בדרך ג' מאשר בדרך ב', זה גם נכון. למה? כי זה הלוואת בלון. בדרך א' התשלומים על חשבון הריבית הם בסכום קבוע בכל התשלומים, לא נכון, הריבית הולכת ופוחתת. זו טענה לא נכונה. אז לכן הטענה נכונה זה תשובות ב' וג' שהן נכונות, שזה טענה ה'.